בצאת ישראל ממצרים, בית יעקב מעם לועז, הייתה יהודה לקודשו, ישראל ממשלותיו. הים ראה וינוס וינוס, הירדן יסוב לאחור לאחור. ההרים רקדו רקדו חיילים, רקדו רקדו חיילים, גבעות כבני צאן כבני צאן, מלכה הים כי תנוס כי תנוס, הירדן תיסוב לאחור לאחור. ההרים תרקדו תרקדו חיילים, תרקדו תרקדו חיילים, גבעות כבני צאן כבני צאן, מלפני אדון חולי ארץ, מלפני אלוה יעקב. ההופכי עצור אגם מים, עצור אגם מים, חלמיש למיינו מים.